ואנחנו דיברנו קודם במהלך התוכנית על האופן שבו ישראל תופסת מקום של חשיבות בתחום הטכנולוגיה, הביו-טכנולוגיה, בין השאר גם חדשנות. ישראלים נוטלים חלק באליפות העולם בחדשנות שמתקיימת בדנמרק, ואנחנו על קו הטלפון כעת עם רון כהן, מיזם בלינקר, הקסדה החכמה, שלום. היי. תגיד לי. היי, ערב טוב. הוא מבורך, הוא מבורך. אנחנו מדברים על קסדה שכל אחד שרוכב על קורקינט, אופניים, סקייטבורד, גלגיליות, חובש, ומעליה אפשר להלביש את מיזם הבלינקר, שמה הוא בדיוק? כשמו כן הוא. הוא עושה בלינקים לכאן או לכאן. נכון, בדיוק, בדיוק כשמו כן הוא. בסופו של דבר, באמת לרוכבי האופניים, היום אין את היכולת, כמו לרכב רגיל, לאותת לפני פנייה או לבלום ברגע או להדליק נורות בלימה ברגע שבולמים, ופה בעצם בלינקר בא נותן מענה בדיוק לצורך הזה על ידי הטיית ראש קלה. הוא מצביע על פנייה ובלימה באופן אוטומטי ברגע שהוא מעניף. אתה יודע, זה מסוג הדברים, אומרים תמיד שהברקה היא כזו שאתה מריאו, זה כל כך פשוט, איך לא חשבתי על זה? אז איך חשבתם על זה? נכון, זה תשובה שאנחנו שומעים הרבה. איך חשבתם על זה? אני גר בתל אביב, יצא לי לא מעט זמן שאני נוסע עם הרכב, לראות את רוכבי האופניים שעושים סללומים בין רכבים, או פתאום בולמים, ולי אין את היכולת באמת לדעת מתי זה קורה, מה שמכניס אותי למצב לא פשוט. ומפה בעצם הגיע הרעיון שמה אני יכול לעשות, אני מנסה לתת להם את היכולת לתקשר עם הסביבה, עם אמצעים שאנחנו מכירים, כמו איתות ונורות בלימה. כשאנחנו מסתגלים בין השאר על מרכז לחדשנות, אקצ'נקר, אקצ'נקר, זהו, אקצ'נקר זו בעצם המסגרת הישראלית, ובתוכה יוצאות המסגרות השונות לאליפות העולם בחדשנות כאמור בדנמרק. מה יש לישראלים למכור שלעולם אין ושהוא צריך לקנות מאיתנו? תראה, כל המתחרים פה הם באמת מתחרים טובים. אני חושב ששלקר, שליוותה אותנו באמת בכל האירוע הזה, נתנה לנו לא מעט כלים איך באמת לבוא ולהציג את המיזם ביחס טוב לעומת השאר. אנחנו עשינו את היתרונות שלנו, ביכולת שלנו באמת לעשות את התמרון ולהתאים את זה לכל קסדה. ישנם מספר דברים מקבילים שהם פחות אוטונומיים משלנו, ושנקר בעצם באו פה ונתנו לנו את הפוש הנוסף כדי למקסם את זה. רון, חוץ ממיזם בלינקר כזה, במה אתה עובד? כשאתה קם בבוקר, מה אתה עושה? אז נכון להיום, רוב התעסוקה היא באמת סביב היזמות. זה גוזל לא מעט. מה הורקע ממנו אתה מגיע? יש לי גם את ה... למדתי בשנקר הנדסת אלקטרוניקה, ומשם בעצם לאט לאט התחיל להתגלגל הרעיון. ואז התחרות שהייתה לפני מספר חודשים, ומשם זה התגלגל. אם אנחנו מסתכלים רגע אחד לא בתחום המקצועי, אלא בתחום הפוליטי, איך זה לישראלי להסתובב בדנמרק בימים אלה? אני חושב שאני פה יומיים, ונכון לעכשיו לא באמת מורגש משהו שונה. אני מחר רק מתחיל את התחרות עצמה, אנחנו נפגוש את שאר המתמודדים שמגיעים גם ממדינות קצת פחות בקשרים עם ישראל. אני מאמין שיהיה בסדר, בסוף את הפוליטיקה באירועים כאלה שמים בצד. שננצח רק לטובה. רון כהן, תודה, בהצלחה רבה מאוד לך.